אתה רוצה להתפתח, אתה באחדות, לא? הבנת שזה אחד נגמר, לא רוצה יותר להתפתח. הסבר אחר אומר, אתה רוצה להתפתח, ניתן לך להתפתח. קח תהליכים בחיים, ותנסה להבין למה הם דומים אחד לשני. סתם, קח שני דברים. למה לשתות את זה ולשתות את זה, זה אותו דבר, האם זה אותו דבר, מה זה אותו דבר? ככל שיהיה לך בראש יותר דברים דומים, כך יהיה לך יותר חזק החווה שזה אחד. כאילו, אם אתה אומר, תראה, ממש רע לי מזה, אבל אני יודע שבאופן כללי זה אחד. אתה חווה אחדות ככה. מראי, בבקשה. אבל דומה זה לא אחד. דומה, פירושו אחד. דומה, שונה, דומה, שונה, דומה. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. הפעלת חדשות. בסדר? ישבו פרשנים, בלבלו את המוח על המשט לעזה. הוא אמר בעד, הוא אמר נגד. נגד בעד. אחר כך פתחת ערוץ המוזיקה, ומישהו מבלבל את המוח על נושא אחר, האם לשמוע מוזיקה מזרחית או לא, בסדר? עכשיו, עכשיו. עוד משהו שאני הכי נגנר אותו בעולם. אז פתחת... שאלו את כדורגל. ואז פתחת... אין הוא לא שם, הוא לא ידמה, הוא בא, הוא צריך להיות לבוא. אני לא תקשיב לזה. רגע, תעצור, איפה לבוא, איפה לבוא, רגע. רק כך פתחת ערוץ ויבה בכלל. הרי אתה תהית, בקחה עם מי עליו. בכלל, אתה לא אומר, קשר בכלל. עכשיו. אתה רוצה לחזק את חוות האחדות? בוא תנסה להבין. למה מה שהם הסבירו על המשט בעזה, איך זה עונה בוויכוח שלי בביבה? איך אותו שאלה שהם שאלו שם, אותו שכל, איך השכל הזה עכשיו רלוונטי? זו שאלה שהוא שאל על הכדורגל. ואיך השני אלה, רגע, תקשיב רגע, אני רוצה לסיים, ואיך השאלה הזאת, המשט בעזה והכדורגל, איך זה פותר את הבעיה של הסינים? ואיך הבעיה של הסינים פותר את הבעיה של האתיופים, בסדר? אני לא מדבר על זה בשביל צערים. לא, אתה הולך... לא, אני אפרט את זה יותר עכשיו, אני אשתדל יותר. כי זה אותם כללי, אני מסכים איתך. אתה לא נותן לנו פתרונות כללי. זאת אומרת, אין לי מכנה משותף אחד, זה בני אדם, לא משנה אחד, בסדר. בסדר, בסדר. בסדר, אז כמה אני צריך להגיד רק שנייה. זה שני אנשים שמתווכחים... אני רוצה שתגיע למצב שכשהם מדברים שם על משהו, אתה תשמע שמדברים על משהו אחר. ואז, אם יש לך איזו התלבטות, ואתה פתאום שומע מישהו מדבר על משהו, אתה מבין איך הוא ענה לך של תשובה. בוא נגיד, מה ספציפית? סט של, בוא נגיד, הוא היה צריך לגעות את הכדור, והוא נראה לי ירד מהכושר שם. אני אתן לך דוגמה. קודם כל אני אפנה אותך להרצאות וידאו שאנחנו ניתחנו דברים מהחדשות. לקחנו דברים מהחדשות או פוליטיים וזה, וניתחנו, הראינו מה יש מאחוריהם ואיך זה קשור אליך. עכשיו בוא נגיד שהוא אומר, האם הוא היה צריך לבעוט או לא צריך לבעוט? דוגמה. עכשיו לכאורה, שאלה, לבעוט, לא לבעוט. אבל זה לא השאלה, יש מאחורי השאלה זאת שאלה אחרת. האם בן אדם, האם הם היו צריכים לשחק יותר התקפתי או יותר הגנתי? נכון? מה שמאחורי השאלה הזאת? מאחורי השאלה זה עוד שאלה. האם בן אדם צריך להניח שהכל אקראי, או להניח שהכל סיבתי? תבין? ואז בסוף כל השאלות מתחברות לך. קח את השאלה, דוגמה, הוא מתלבט. האם הוא היה צריך להושיב אותו בספסל או לא? נכון? עכשיו, זו שאלה, הלבוש שלה, הלבוש של השאלה, לשב בספסל, לא לשב בספסל. אתה צריך לבדוק מאחורי. אז עכשיו אני אלמד את, כאילו, אני אלמד את, אתה יודע, אז אם עכשיו אני עושה שלוש צעדים, אז עכשיו אני אמרת איך עושים 50 צעדים, ואז אני אראה 50 צעדים על הכל. לא, לא, לא. לא, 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 לא. אבל בסוף הצעדים מתחילים, אני תקשיב. הלבושים יהיו שונים. נכון. אבל הכניסה פנימה, תהיה כאילו... בסוף בשורש, תקשיב. זה לא ארוך. בשורש זה מתנקז בכל מקרה. בסוף זה מצטמצם לך לאותו דבר. כן. בסוף תפשיט את הלבושים, בסוף תגיע את הנקודה. אני אומר, אבל עד שהגעת לשורש, ככל שיש לך יותר לבושים... אבל אז יהיה לי ראייה אחרת על הדברים, כאילו אני יכול כאילו להיות ברחב יותר. בסיכומו של דבר, בוא נסכם. איך להתקרב לאחדות יותר? תשובה אחת, לא צריך להתקרב יותר. תשובה שנייה, כי זה עוד פעם המקיף הכללי, שכח, אחד, לא צריך אין יותר. המקיף, המצד שני, אתה רוצה להתקרב יותר לאחדות, קח דברים ביום יום, תבדוק למה זה דומה לזה, למה זה דומה לזה, איך זה קשור לזה, איך זה קשור לזה, איך זה קשור לזה. ככל שיהיה לך יותר פרטי, תחווה יותר אחדות. מצד שני, כשאתה מחפש איך זה קשור לזה, אתה גם דופק את עצמך. למה? כי אתה מתרחק מההבנה שאומרת שלא צריך להתקרב. אם בן אדם אומר, וואלה, אני עכשיו רוצה להתקרב לאחדות, אני אלך בדרך האמיתית
שאומרת שכל דבר ודבר אני אחפש למה זה דומה לזה, למה זה דומה לזה. האם הוא מתקרב לאחדות? מצד אחד כן, כי יש עכשיו הרבה דברים שהוא מבין למה הם אחד. ומצד שני, כשאתה מנסה להבין למה זה דומה לזה, אתה בעצם מתרחק למחשבה שאומרת שהכל אחד. כשאתה עכשיו תתחיל לנסות למצוא סיבות למה זה דומה לזה, בעצם נכנסת למכנה המשותף הלא הכי רחב. כי אם אתה בהכי רחב, למה אתה צריך לחפש? זה אחד בכל מקרה. כן, אבל לא טועים. בסדר, רגע, אם אתה מתחיל עכשיו למצוא לי הקשרים בין דברים, אתה מצליח להתקרב לאחדות, כי אתה מוצא יותר צורות שהם אחד. המצב שני, אתה מתרחק, כי אתה מתרחק מההבנה שזה אחד בכל מקרה. אם אתה אומר, אני רוצה להתקרב לאחדות, ואתה עושה פעולות למען זה, אתה מתרחק. אתה מניח שיש נפרדות. וגם עכשיו מה שהסברתי זה גם הסבר כללי. זה עצמו הסבר כללי, כי אפשר להסביר את זה בפרטיות. כל דבר, פרטיות כזו... אבל זה לך היה הבעיה, יכול להיות, כשאתה קצת אמר מלמטה ללמטה. אני אשכח. אבל מי שמתחיל מלמטה ללמטה? לא משנה, לא משנה. כשאתה מחפש את האחדות, אתה מתרחק ממנה. זה כל הסיפור. מצד שני, מצד שני, מצאת אותה, אז התקרבת אליה יותר. מצד שני, אבל זה אותו דבר. טוב. הפסקה.